השבוע בזוג אופרת אלפי בני ישיבות עושים בשעה זו את דרכם אל הבקום, פה נבואית שפכה לישיבת הסדר ובמאה שערים הוקם גרעין נחל, ואם כל זה לא יקרה עד 2017, לפחות ללפיד יש הישג פוליטי. עכשיו אני צריך אתכם פה, כל מכונית שעוברת תזכירו להם שזה באמת קורה. זה הטריק שלנו, של יש עתיד, שאנחנו מגדירים מטרות ולא משנה מה קורה, אנחנו הולכים ומשיגים אותם, ואנחנו משיגים אותם דרככם. אז אם אין שוויון בנטל, לפחות יש הסכם שלא מתקרב, ואם גם זה לא, לפחות יש אחריות מיניסטריאלית משותפת. בין הירדן לבין הים תהיה רק מדינה אחת, והיא מדינת ישראל. אז מי ינצח במרוץ לחתימות, דליה איציק או דליה דורנר? המועמדים החיצוניים מאיימים על פואד כמעט כמו המערכונים בארץ נהדרת. איפה הימים שלפני החיקויים? אנחנו מחויבים לקיומם וביטחונם של היישובים היהודיים, והממשלה הזו לא מתכוונת. תודו שהיה לכם שקט בחודש האחרון, אחרי כמה שבועות של שתיקה, מירי רגב חוזרת לספק לנו כאן חומרים. כל כך הרבה את מסתובבת עם חרדים, אז למדת. תאמין לי, מה הייתי אני אחראית על חוק השוויון בנטל, זה היה נגמר מזמן. הייתם כולכם נמצאים בכלא. אנחנו מתקדמים, אני מתכוון לפתוח את הישיבה. אנחנו לאט לאט מתקדמים לקראת סוף הקדנציה, וכל שבוע מעולך ומעט. סוף המושב. סוף המושב, סליחה. יאללה, אני מקווה שלא בא לך טיפה לשטן. אני מקווה שלא בא לך טיפה לשטן. לסוף הכינוס אני מתכוון, והולך בקרב החופש. זה סגולה לאריכות ימים. בדיוק, זה סגולה לאריכות ימים. אז מה, טעות פרוידיאנית או שהוא כבר מנבא משהו? מה שמדהים זה להיווכח עד כמה מפחדים בתנועה מהמילה סוף הקדנציה. אבל מדובר מפלגה... אל תגיד סוף הקדנציה! אבל זאת מפלגה שורשית, אני לא מבין מה... מפלגה שורשית, מה הבעיה שלנו? מפלגה לדורות. לא, גם תראה, שיטרית, למה שיטרית מפחד? כי הוא אדם של מפלגה אחת. אם זאת נגמרת, לאן נלך? אז זהו, זה נגמר, אין, לאן נלך? לא, הוא מקפיד על קצב שלא יותר ממפלגה אחת בקדנציה. טוב, תשמע, אנחנו רק 8 שנים באוויר, ולא קרה כאן דבר אחד. שהגיע הזמן שיקרה. נו. אורח שלא פקד עדיין. שר לעניינים אסטרטגיים שיהיה לנו כאן. שר לעניינים אסטרטגיים עוד לא היה כאן. ושר המודיעין. שלום לך, שר יובל שטייניץ. שלום וברכה. איך זה להיות בגובה האריות? בגובה האריות, אני חשבתי זה מושב לצים, אבל כל אחד ונקודת המבט שלו. תשמע, במושב לצים לא תשב, כן? והנה אתה כאן. נכון. מה זה אומר עליך? לא, אני לא מקיים את כל המצוות כמוכם, אז המצווה במושב לצים כן תשב. אתה תשב, אז תשמע, אז אנחנו נדבר עוד בהמשך על המצב של הקואליציה וכולי, אבל חוק השוויון בנטל, הגיוס הזה... בוא נקרא לו חוק הגיוס. חוק הגיוס, חוק הגיוס. הוא באמת יביא ליותר, חרדי אחד יותר בבקום, או שמדובר באחיזת עיניים פוליטית מסיבות אלקטורליות? תראה, אני חשבתי שצריך ללכת בדרך אחרת לחלוטין. קודם כל, כשר אוצר לשעבר, היה חשוב לי שהחרדים ייכנסו למעגל העבודה, ומכאן חשבתי שגם ייכנסו למעגל השירות הצבאי. אני לא יודע לאיפה החוק הזה מוביל אותנו, אני לא חושב שמישהו יכול להתנבא מה יקרה עוד 4 או 5 שנים, שאז החוק ייבחן, אבל זה מאוד נוח למי שרוצה להגיד שיש פה הישג, בלי שצריך לבחון אותו במבחן התוצאה. אז בוא באמת נדבר כאן על הפיל בחדר לצורך העניין, וזה יאיר לפיד, שהפך להיות סוג של בובת הוודו, שאתה פשוט כל שבוע נועץ בסיקה אחרת וחדשה. יש איבה עמוקה בינך לבינו? לא, אני לא הייתי מגדיר זה כאיבה עמוקה. הייתה איבה קלה, כתוצאה מאיזשהו שיבוש. מכוון של נתונים, אבל אני מקווה... כתוצאה מזה שהוא דאג שתצא מישיבה של הקבינט המדיני ביטחוני, ואמר שהוא ירש ממך קטסטרופה כלכלית. כן, נכון, הוא כי... באמת, המדינה שהורידה את האבטלה יותר מכל מדינה מערבית אחרת, ועם צמיחה הכי גבוהה במערב... ותקציב דו-שנתי. לקרוא לזה ירושה קשה, תמהני, אבל אני חושב שהוכח שהגרעון ירד ל3% כמו שאמרנו, ושהכל בסדר, ושהניפוח הזה היה מלאכותי. אני דבר אחד לא מציע. כן. אפשר, אני בעד גיוס, דרך אגב, של החרדים גם לעבודה וגם לצבא. צריך לנסות לעשות את זה בדרכי נועם, ודאי שלא צריך לנגח ציבור בציבור. אוקיי, תן ציון אבל ללפיד על תפקודו כשר אוצר עד עכשיו, בסולם של 0 עד 10. אני לא רוצה לתת ציונים לעמיתי בממשלה. למה? אפשר לך גם 0. אפשר לך גם 0. לשר אוצר, כשאני הייתי שר אוצר, קבעתי כלל, התוצאות נותנות לי את הציון. כי התוצאות מצוינות? אם הצמיחה גבוהה והאבטלה נמוכה, זה ציון סביר, ואם הדינמיקה הזאת משתנה, יש מקום לדאגה. אז הוא שר אוצר מצוין לשיטתך.
הנתונים לא רעים? אתה אמרת, ואני חושב שעשינו עבודה טובה באוצר. לא, לא, דיברתי על לפיד. דיברת על לפיד? כן. לא שמעתי אותך טוב. לא, לא, דיבר על הנתונים של... על הנתונים של לפיד, לא רואים? קודם כל, שנת 2013 עוד הייתה שנה סבירה. אבל בשישה חודשים האחרונים יש העתה מאוד מאוד מדאיגה בצמיחה. אני במקום שר אוצר לא הייתי ישן בלילה. נכון. כן, אוקיי. אנחנו נחזור אליך, אנחנו נחזור אליך. אני חושב, אם אני ככה מנתח, בכל משהו גורם לי לחשוב שהוא לא חושב שהוא השר הכי טוב שהיה בתולדות המדינה. שר האוצר. של לפיד. של לפיד, כן. טוב. תחושה. טוב, אולי עוד נרחיב בכך בהמשך, אבל בואו ניכנס גם לרובד המדיני כאן. כן, ועכשיו לשיעור, כל שבוע אנחנו ככה דנים בתכונות הייחודיות של המערכת הפוליטית, מה שהופך את ישראל לדמוקרטיה, כמו שבאים מכל העולם לראות את משטרת ישראל, מדוע באים מכל העולם ללמוד את המערכת הפוליטית בישראל? אתה יודע, כשהייתי בקורס בלונדון, חצי מחומר הלימודים היה על שיטה ישראלית, ואני אתחיל את זה בעדינות, זה לא היה כי אנחנו טובים במיוחד. אז מן הסתם בקורס של 2001... עברת את הקורס? אפס. בקושי, כן. כמו בציון של לפיד. אבל הקורס של השנה הבאה ייפתח במילים אחריות המיניסטריאלית מדריך מאת השר אורי אריאל. לצערנו הרב, ככל שאנחנו מתקפלים, לוחצים עלינו יותר. בין הירדן לבין הים תהיה רק מדינה אחת, והיא מדינת ישראל. זה מאז בן גוריון במוזיאון ברוטשילד לא היה ככה, היא מדינת ישראל, בכפיים. כן. וגם ישראל קץ היה שם, ואורי אריאל צריך להזכיר, זה השר, הוא נהיה נועם קבוע בהפגנות נגד הממשלה. אני מרגיש רגיעה בימין, אבל בשבועות האחרונים מהנושא המדיני, אתה מסכים? לא יודע, על סמך... לא מעריכים שיהיה פה איזה דרמה פוליטית גדולה לפחות. כן, בסדר, נדמה לי שאף אחד לא יכול לדעת, זאת אומרת, עד שהעניין הזה לא יקרה באמת, והנייר הזה של קרי... יש חשש שנשאר בלי ציפי חוטובל? לא יבוא לידי ביטוי, אני מבקש דברים כאלה גם לא לומר אפילו לא בצחוק. אפילו לא בצחוק, אתה צודק. גם ככה צריכה להיות חופשת לידה תכף, זה לא פשוט לך. זה נכון. אוקיי, אז בינתיים נעבור לצד השני של המערכת, לשדולת שתי מדינות לשני עמים, שממשיכה להתקיים גם אחרי נאומו של השר אורי אריאל, באורח פלא, היא לא פורקה עדיין. אני גם רוצה כאן כבלם ועולם, מה שנקרא, לפרגן לך אתמול חיליק על הפעולה שהובלת אצל אבו מאזן, זה היה מרשים. זה נראה אתמול שכל מה שנשאר, שחיליק יחתום איתו. חיליק, פתחת סניף רמלה. אוקיי. יש סניף ברמלה, חיליק. סניף מפלגה. חברים. זהו, תעשה מפקד ברמלה. עכשיו, הוא שהתכוון לזה... הוא שהתכוון לזה ברצינות פשוט כבר, כן? כן, אז השר טייניץ, האם להכין את העתים, את הפיילוט לחתימה להסכם עם אבו מאזן? תראה, קודם כל נהניתי לראות את ידידי אורי אריאל, שאני דרך אגב מאוד אוהב ומעריך, אוכל את העוגה ומשאיר אותה שלמה. זה יפה, זה... זאת אומרת, אתה אומר כן תקום מדינה נוספת ממערב לא, אני אומר להיות חבר ממשלה להפגין נגדה, אני עוד לא ניסיתי את זה. 100%, לא, אבל בעצם העניין, אתה אומר... זה כי אתה פוליטיקאי ישן, הפוליטיקה החדשה אומרת, אתה בא ומפגין נגד עצמך. א', אתה מדבר לא רק על אורי אריאל, אלא גם על ישראל קאץ שהיה שם באותה הפגנה, נכון? ברור, כן. אוקיי, וב' זה אומר שאתה חושב שכן תקום מדינה נוספת ממערב לירדן. קודם כל, יש אפשרות כזו. אנחנו, ראש הממשלה, הכריז על מדיניות של שתי מדינות לשני עמים, ואני חבר הממשלה. זאת אפשרות. יחד עם זאת, שאני רואה את אבו מאזן, לא את הדברים היפים והנחמדים שהוא אומר לאורחים הישראלים, אלא את המסרים שהוא מעביר אחר כך בערבית, באתר האינטרנט או בטלוויזיה שלו, או במערכת החינוך שלו, לאזרחיו הפלסטינים ולילדים הפלסטינים, שהם הפוכים בדיוק. שבמוקדם ומאוחר ישראל צריכה להימחק מהמפה, שהיהודים זה עם נורא, שצריך לגרש אותם או להשמיד אותם, שהוא לא מוכן להכיר בזכות העם היהודי למדינה משלו, אז אני נהיה קצת יותר סקפטי. כי אתה יודע מה אומרים? מי שהלשונות, לא יודע אם הרעות, הגורמים בליכוד אומרים שאם נתניהו הולך לאסתר, והליכוד מתפרק מיד, אתה וצחי הנגבי תהיו היחידים שילכו איתו. אני לא רואה עדיין הסכם באופק, ואני רואה את הליכוד נשאר שלם ויציב תחת מנהיגותו של נתניהו. זה גם מה שרוני ברון אמר לפני 8 שנים. השאלה אם אתה יכול להגיד כאן, read my lips, אני את הליכוד לא עוזב. אני הוכחתי את זה בעבר שלא עזבתי, ואני לא חושב שבכלל לא הולך להיות תסריט כזה, כמו שאתה מתאר, לדעתי הליכוד יציב, ומנהיגותו של נתניהו יותר יציבה ממה שאתה מתאר לעצמך. והסכם שלום לאחר. זאת הסכם שלום, הסכם מסגרת. הסכם מסגרת יהיה לדעתך? יעבור בשקט בלי זעזועים בקואליציה? אני חושב שיהיה נייר מסגרת. מה פתאום בשקט? כמו מפת הדרכים, יהיה מאומת אלוהים על הנייר, והסתייגויות, וזה.
אבל לא זעזוע פוליטי. מי זוכר בכלל היום את מפת הדרכים? מי מתייחס אליה? כך גם אסור להפריז בחשיבותו של הנייר. כן. זאת אומרת, בעצם מה שאתה אומר שזה תיארה בגדול. לא אמרתי תיארה, אל תגזים. אוקיי, אז אנחנו... זה נייארה. אז מיד נחזור עליך, אבל בזמן שאמרת מפת הדרכים, ישר מהארכיון מיהרו להביא לנו קטעים של אריאל שרון, האיש שחתם על מפת הדרכים. הקטע הראשון... לא חתם, כל העניין של... ברור. טוב, הקטע הראשון נועד להוכיח שלכל... איך הייתה הסיסמה של על הרד? לא, זה הקטע השני. אבל הקטע הראשון... טוב, אז הקטע הראשון הוא ממרץ 2000. כן. אם אתה זוכר, הראינו בשבוע שעבר קטע ממרכז הליכוד, ואמרנו שהוא מצטט שם את... שמעון החשמונאי. שמעון החשמונאי, שבעצם שרון כן היה מחובר ברטוריקה שלו לימין. לא סתם הפייניק שבטעות נקלע לליכוד. בדיוק, למרות שהוא לא היה מהמשפחה הלוחמת. וזה קטע שלא הכרתי. קטע מדהים ממרץ 2000, בוא נראה אותו בשיחה עם אודי סגל ועם כתב גלץ. ההסתות תחילתן בשמאל. זה, השמאל היה תמיד אמון על נושא ההסתות. עכשיו, מה מנסים פה להחדיר עכשיו? קונוטציה של אולי משהו שהביא להירצחו של יצחק רבין, שהדבר חמור ביותר, אין להירצחו של יצחק רבין. שום קשר למחנה הלאומי בישראל. וזה אותו אחד שבהתנתקות אמר, הגורמים המסיתים שכבר גרמו כאן לרצח כן. אחד, כמו ישע וכך. אז זה מה שמעניין לראות באריאל שרון, שלא רק העמדות שלו השתנו, גם הרטוריקה גם השתנתה. הרטוריקה. זאת אומרת, מרטוריקה של איש ימין ממש עמוק, הוא הפך לרטוריקה של ועכשיו לקטע שבאמת הוא אחד המתוסרטים ביותר, אחד הקטעים הספונטניים המתוכננים ביותר בתולדות הפוליטיקה בישראל. שרון, נדמה לי חודש, ביולי, חודש פחות או יותר לפני ההתנתקות, מגיע לניצן, ומנסה להראות שיש פתרון לכל מתיישב. הנה. לעבוד מיד, חבל על כל דקה. חבל על כל דקה. הרי אנחנו מבזבזים פה שבוע אחרי שבוע. אתה להתחיל לעבוד כאן מיד. תתחילו לעבוד, חבל על כל דקה. כי זה עוד פעם דיון, ועוד פעם בודקים, ועוד פעם מתייעצים. סיכמנו את זה, תתחילו לעבוד. טוב, תודה רבה לכם לכולכם. והתודה רבה לכם, מראה כמה כל המתוכנן. אגב, אומרים שאת התקציב של הפחח של האוטו, של הזה, אז רשמו את זה על ההסברה. זה נראה שם כאילו אומר, תתחילו לעבוד. צילמתם? טוב, תודה רבה לכם לכולכם. אז כן, אז השר שטייניץ... לאיזה קטע מהשני הקטעים שראינו כאן אתה רוצה להתייחס, או באופן כללי לשרון? שני קטעים מצוינים. תראה, עבדתי עם שרון מאוד צמוד כיו"ר ועדת חוץ וביטחון. אף פעם לא הייתי מחנה שרון, תמיד הייתי מחנה נתניהו. אבל עבדנו מאוד צמוד, יש לי המון זיכרונות גם יפים איתו, היו גם קצת ריבים וויכוחים. שהוא אמר, לא כל אדם שהוא יודע טווח של מרגמה הוא מומחה אסטרטגי. שרון ידע להקוץ, כן? יש לכם מה ללמוד ממנו, הוא ידע לעשות את זה לא רע. אז אני אנסה את... אבל שהיה לנו למשל ויכוח קשה ביותר על פרשת טננבאום, שאני התנגדתי לעסקה הזאת, ושרון מאוד רצה לקדם אותה, או ויכוח קשה ביותר על הסכם ציר פילדלפי. אני חשבתי שצהל צריך להמשיך לשלוט בציר פילדלפי, ואי אפשר לסמוך על הפלסטינאים או המצרים שימנעו הברחות לעזה. היו לנו כמה ויכוחים ואתה קשים. ואתה במלות שנה לאשפוזו, אתה התראיינת נדמה לי לעיתון הארץ, וסיפרת שם שאתה כבר הבחנת בכך שהוא נחלש. נכון. פיזית. נכון. איך ראית את זה? נכון, אני מוכרח להגיד זה גם כי הוא התארח המון בוועדת חוץ וביטחון. דרך אגב, היה לו כבוד עצום לכנסת ובמיוחד לוועדת חוץ וביטחון. ראיתי שבחודשים האחרונים הוא חיכה עד שכולם יצאו החוצה כדי להתרומם מכיסאו. היה לו קשה להתרומם מהכיסא. לפעמים הוא הזיז את כוס המים הזה עם היד, עם גב היד. ראיתי את בדאגה מסוימת, את הירידה בכישורה, ושאלתי את עצמי מה מצב בריאותו. כן. ראש ממשלת ישראל, שכולנו מכבדים ומעריכים, גם אם... חלקנו על חלק מעמדותיו. אוקיי, אז אנחנו מיד נחזור אליך לסיום. ועכשיו, אתה יודע, שמבזק חדשות יש שני מועמדים בבאר שבע, שהחליטו שהם לא מעוניינים. שהם לא מעוניינים. לא מעוניינים. לא מעוניינים. בטוב, הבלון הניסוי התורן התפוצץ כבר, של ראש הממשלה. אתה רוצה להגיד לי שכיונתו של פרס בסוף לא תוארך? לא. והבחירה לא תועבר לעם? לא, כואב הלב. כי כבר התחלנו לשלשל את הפתקים. רק כדי שנבהיר ברצינות מה נתניהו באמת רוצה כאן. נתניהו לא הדבר היה תלוי בידיו, היה מעריך את הכהונה של פרס בשנה שנתיים, ומבטל כליל את מוסד הנשיאות. כל הבלון ניסוי הזה של להעביר את הבחירה לעם נועד כדי להכשיר בדעת הקהל את מה שהוא באמת רוצה, כמובן שזה לא יקרה וזה לא יקרה. ביום שיחתם הסכם השלום, אז יהיה בחירות בדיוק, זה ביום חופש. טוב, אבל בינתיים יש לנו כמה מועמדים לנשיאות. עוד מועמדים. עוד מועמדים. אני מביא היום לאישור את חברנו בנימין פואד בן אליעזר
כמומלץ סיעת העבודה לתפקיד נשיא מדינת ישראל. שיש בזה ערך נוסף, וזה התמודדות אישה שפותחת את הפתח להתמודדויות נוספות בשנים הבאות. מעמדת הנשיא יהיה לי כוח השפעה הרבה יותר גדול ממה שיש לי עכשיו. אני אוכל לדבר גם עם מקבלי החלטות וגם עם אזרחי מדינת ישראל, ואולי גם לגשר ביניהם. 120 חברי הכנסת הם שבוחרים את נשיא המדינה, אבל חשוב להם את מי רואה הציבור כמצפן אשר יכול לאחד בין דעות מוקצנות בתוך החברה הישראלית. אני לא אחתום, אני לא אתייצב בפומבי מאחורי אף מועמד, אני לא אודיע על תמיכה באף מועמד. וחבל, חבל, חבל. טוב, אבל מי שכן בהחלט במרוץ הוא כמובן בנימין פואד בן אליעזר, כן. שיכול להיות נשיא המדינה, ולו רק מפני שהוא עומד על הקריטריון של 78 שנים לפחות. כן. בטרם, בטרם נבחר. אז בוא נראה שילוב של קטעים של פואד מאז ומהיום. הנה. ההרגשה הכללית היא שהמפה היא בלתי אפשרית. אבל מצד שני, אל תשכח שהממשלה הזו, באמת ובתמים. ואתה רואה גם את ההצהרות שלנו, בעיקר גם של ראש הממשלה, שאנחנו מחויבים לקיומם וביטחונם של היישובים היהודיים, והממשלה הזו לא מתכוונת להרוס אבן אחת. יש את חריב אלי, אני תן לי רגע. תן לי רגע. אני לך, אתה חושב שאני לא אהיה נשיא. הם היו עושים להגיד דבר אחד לאומה. כן. ראשית, בתור נשיא המדינה, אני מבקש להרכין ראש לזכר ילדת הפלא שנחטפה מאיתנו בגיל 85. שירלי טמפו. שירלי טמפו. כן, כן, שמעתי. אני לא ספק. נקילה? תילו ספק הייתה האחרונה דורה, היא לא... כן. טוב, הוא באמת בן 78, יליד 36. טוב, למי אתה מצביע? תראה, קודם כל, אני לא שולל בכלל את הרעיון להאריך לפרס את הכהונה. אני רק חושב שזה... שאמרנו, אתה נאמנו האחרון של נתניהו. אני חושב רק שזה שערורייה, רעיון להאריך בשנה. זה לא פרס. לאיש אחר אפשר להאריך בשנה. הבנתי, לפחות עשור. לפרס צריך להאריך לפחות ב-10-20 שנים. כן, אבל תראה, אבל תסביר לנו, מה פשר התאוב שיש לנתניהו כלפי שני המועמדים, ריבלין וסילבן שלום? למה הוא לא יכול לדמיין אפילו שהם יהיו נשיאים? אני לא חושב שיש פה תיאור. לא, טוב, איבה קטנה, כמו שאמרת. אתה יודע, יש תמיד לכולנו משקעים במערכת הפוליטית. אני חושב שדווקא זה שניהם מועמדים מאוד מאוד ראויים. ששרה לא תשמע. ובכלל גם בעיניי מוסד הנשיאות הוא מוסד ראוי. הרי בסוף בסוף, כולנו בסוף נגיע לגיל 80, ואז... כולנו נגיע לגיל שצריך להיות נשיאים. שקלת לרוץ? אני עוד לא בן 80. הבנתי. אבל צריך לשמור אופציות לעתיד. אז תראה, הנה, כדי להוכיח לך שאומרים אתה לא בן 80, אבל כבר לא ילד. בוא תראה את הקטע הבא. אפילו לא הצבעתי למרץ, אבל הייתי בפעיל בשלום עכשיו. שלום עכשיו. והיית הצבעת שמאל. הצבעתי לעבודה. השאיפות האישיות שלי, ולכן גם יש לי פיק ברכיים מסוים, להיות חבר כנסת ולשבת שם זו לא חוכמה. אני מקווה לתרום ולהשפיע לטובת מדינת ישראל ולטובת החברה כאן. איזה תחומים? גם בתחום המדיני אסטרטגי, גם בתחום של החברה כחברה עריקית, ובין השאר חברה עריקית יהודית עם ערכים גם תרבותיים אוניברסליים וגם תרבותיים יהודיים. וגם בתחום של הדמוקרטיה וחופש הבאת הדעה, שהוא מאוד חשוב. משימה אופרטיבית ראשונה שאתה לוקח על עצמך כשאתה נכנס לכנסת? אני לא יכול לדבר על משימה אחת. הצגתי כמה נושאים מאוד חשובים, אני מקווה שאני אוכל לתרום תרומה משמעותית בכולם. כן. אגב, הגרפים מאחורות של החצים זה איך שולחים טיל מדעי לוגי לאלוהים ובחזרה, כן. תשמע, אני רואה את הגרפים ואת הלוח, ואני נזכר שפעם הייתי איש רציני, מרצה לפילוסופיה ופילוסופיה של המדעת האקדמיה. כן, לפני שהידרדרתי לפוליטיקה ולחברתכם. אתה בפוליטיקה עד הפנסיה? אני לא יודע. אתה יודע, אי אפשר להתנבא. בינתיים אני כאן, אני מרגיש סיפוק עצום ממה שעשיתי כיור ועדת חוץ וביטחון, כשר אוצר, וגם עכשיו כשר מודיעין. אגב, יור ועדת חוץ וביטחון, איך אתה רואה את העובדה השערורייתית ששלושה חודשים אין יור לוועדה ורוצים להמשיך את זה? אני חושב שזה מצוין. אין פיקוח על צהל, זה קל לצהל, קל לשר הביטחון, קל לממשלה.
ממש נהדר. ובמילה של רצינות? ובמילים של רצינות. שערוריה? אני חושב שזה בלתי נסבל המצב הזה, לא ראוי, לא תקין. ואתה תבוא ותדפוק על השולחן של נתניהו ותגיד לו, עד כאן מר נתניהו. זו אחת הוועדות הכי חשובות בכנסת, ודווקא בגלל שמערכת הביטחון היא כל כך, רוב האלמנטים בה כל כך סודיים, חסויים, אין פיקוח של התקשורת, של האקדמיה, אז הפיקוח של ועדת חוץ וביטחון הוא חשוב שבעתיים. ותראה, אני יכול לדפוק על השולחן כמו שרון, תמנו, תמנו, תמנו. אבל זה גם לא יעזור כמו שרון, אתה אומר. אבל אני מדבר ואומר את דעתי, לא רק אצלכם, אלא גם במקומות המחירים. לעונג היה לנו. תודה רבה לך. לעונג היה לנו. תודה רבה לך. אל תפסול את הנשיאות. כן, תודה רבה. תודה רבה. זה הגיע זמנו, הוא מהפכה שאנחנו נחולל, והוא עומד להסתיים בקרוב. עכשיו אני צריך אתכם פה, כל מכונית שעוברת, תזכירו להם שזה באמת קורה. זה הטריק שלנו, של יש עתיד, שאנחנו מגדירים מטרות ולא משנה מה קורה, אנחנו הולכים ומשיגים אותם, ואנחנו משיגים אותם דרככם. שלום, אפשר לחלק לך בבקשה? תודה רבה, שלום, אפשר לתת לך בבקשה? כן. תשמע, פירון צריך להבין שמספיק הוא מציק להם בפייסבוק. כן. זאת אומרת, עכשיו גם לבוא אליהם עם הפליירים. על זה שהרמייר אריאל ושלטון עם שוב יורד על הכביש? יכול להיות. כן, אבל תראה, יש משהו, אפילו ראוי לציון, באופן שבו יש עתיד מנסה ככה, לא בקפית הייתי אומר. לא לפחות את הלימון, אלא גם לגרד את הקליפה. בזונדה, להכניס לך לראש, השגנו את המטרה, שוויון בנטל. בזה יעזור להם, אתה חושב? אני חושב שלא מאוד, וגם אני אגיד לך משהו, המצב של יש עתיד הוא מאוד פריך, כמו שאומרים, אוהבים להגיד הרופאים. ולא הייתי במקומם אוכל יותר מדי את הסקרים של ה-14-15 מנדטים. כן, כי הנתונים המעניינים יותר זה התמיכה האישית, הרי זאת בסוף, מפלגה של איש אחד. נכון, זה מצב לא פשוט שם. מבחינה אלקטורלית לפחות. טוב, ובאותו עניין ממש. מה, קריזמה? דבר יושב ראש הכנסת. אני מאוד לא אוהב מה שאני רואה מול העיניים. אמרתי, אפשר היה בהרבה יותר שקט ובפחות כתורות להגיע לתוצאות הרבה יותר טובות. אם כל הנושא הוא באמת הישג לפרסם אותו בפייסבוקים, אז אנחנו לא נגיע רחוק. על מה הוא מדבר? על באיזה הקשר נראה? על חוק הגיוס? זה שהגיע זמן לפחות סיסמאות ופחות פייסבוק, ובזה אני חושב שהוא צודק. כן, אבל יכול להיות, אגב, יו"ר הכנסת, שהגיע הזמן ליותר חוץ וביטחון, זאת אומרת, במליאה או במשכן. אגב, אם אני הייתי יושב ראש הכנסת, אתה יודע מה הייתי עושה? הייתי אומר לראש הממשלה ולשר האוצר, רבותיי, אין שום בעיה, אתם לא צריכים למנות, אבל עד אז אין שום חקיקה ממשלתית. כן. דעתי תוך כ-22 דקות העניין היה נפטר, ואני הייתי מוטז, ראשי המוטז כמו ראשו של רובי ריבלין. בדיוק, היית גומר כמו רובי ריבלין, אבל אני באמת חושב שזה העלית כאן רעיון נהדר, ובאמת צריך לשקול את זה, באמת, יש מה שתהיה יום הכנסת. לא רק לשקול מילים, אלא גם לספור אותם. הנה. אני בינתיים פיתחתי עם עצמי משחק חברתי חדש, אני כל פעם סופר כמה מילים אני מצליח להגיד לפני שמישהו מתפרט. האחרון היה 8, נראה אם נצליח לקזז. אוקיי, 7. עכשיו היה 2. די, זה לא עניינו להגיד את זה כרגע. אני מסביר. די, דוב. 9. עכשיו היה 9. דוב 9 המילים הספקת. בבקשה. זה עולה? זה הישג, לא, זה הישג, אני רואה בזה הישג נכבד. 14, גם אני... טוב, דוב, סליחה. נורא, נורא. איך אומרים לך בוועדה בכנסת, שומעים מתוך החדר, אומרים די דוב, די דוב. זה יכול, זה טיפה מפחיד. זה מה, זה חקירה פלילית? בתוך ועדה בכנסת, כן. די דוב. די מירי. את נהיית כמו חרדית, את יודעת לעשות פשרות. כל כך הרבה את מסתובבת עם חרדים, אז למדת. תאמין לי, מה הייתי, אני אחראית על חוק השוויון בנטל, זה היה נגמר מזמן. הייתם כולכם נמצאים בכלא. ודרך אגב, אין דבר כזה שרק הספרדים ילכו לצבא, גם אשכנזים ילכו לצבא. נא בבקשה לקרוא את הנוסח. גם אותו את שולחת לכלא. אם הוא לא יתייצא. ושמאל ימין, אני רוצה לראות אותך על מדים יורד לשמחות שכיבה. ושמפקדת אומרת לך, 1, 2, 3. ושהדוברת תגיד מה עשית. בהצעת החוק הזו... סליחה רגע. דוב. איפה כן? דוב. מירי. דוב. מירי. אין בעיה, בוא נמשיך ככה. דוב, מירי, דוב, מירי, עד שנשמור את הדיון. אני שואל בכל השאלה. אז אתה תמתין, אתה תמתין. על זה נאמר, די דוב. די דוב. כמה אפשר? כן. טוב, בקיצור, זה רק צריך להגיד, הצילו דוב. הצילו דוב. עכשיו לסיום, באמת, שברת את מחסום האנונימיות. כן.
ואני חייב להגיד לך שיחד עם רונלי שימון ודון לגני גבאי, כן. אתה עכשיו סלב באופן רשמי, בבקשה, כן? בבקשה, בלי אומרות דברים, בבקשה. מה זאת אומרת הרופאים בהדסה לא יקבלו בונוס על השביתה שלהם? העיצומים הם במתכונת שבת, ובשבת, לפי החוזה, מקבלים כפול. זה נכון. קצת לא נעים לי, כי יש לי תחושה שבאופן חריג יש מישהו בפאנל שיודע על מה הוא מדבר. ועושה לי חוסר ביטחון. איזה שטויות, אני קורא לפעמים עם הארץ. השיחות עם אבו מאזן הגיעו למבוי סתום, לשי פירון יש שיטה ייחודית לפתוח פיסטוקים סגורים. זה לא אני, באמת. לרועי, הדובר של השר, זה לא אני, זה הכותבי. אני לא רק בסך את זה, אבל רועי, הדובר של השר, הוא עסוק עכשיו, הוא לא רואה טלוויזיה. כן, השר, זה טוב, כל זמן שהם מדברים עליך, זה טוב. לא, שלוש מהפכות ביומיים זה בסדר גמור, זה קטע טוב. בוא נלך על החמישי. אתה מבין? אבל בסוף, אחרי כל הבדיחות... אתה יודע מה אני קר? מאחורי כל הבדיחות האלה, מסתתר כתב מפוחד, שאומר, הדובר של השר, לא התכוונתי, אתה לא, מבין? לא, אני חשבתי... זה מה שנמצא בסוף מאחורי כל זה. נכון, האמת שזה נכון, אבל אני חשבתי על משהו אחר, שרואים... למה זה לא הצליח ההופעה שלי? כי אין שם את צוות הכותבים המשובח שיש כאן. נכון. אתה יודע, רביעיית הכותבים שלך ורביעיית נכון. הכותבים שלי. זה לא זה, גם, זה לא זה. גם לא עובדים מספיק על הטקסטים. זה נכון. זה נכון. כמו שיצאנו. ודרך אגב, רואי הדובר של הצער, הוא התכוון לכל מילה. לכל מילה התכוון. לכל מילה. בשבוע הבא להתראות.